אנחנו בשידור מיוחד, שידור ההשערה, הייתי עם צד גיל, צד רוב, בוקר טוב גיל. בוקר אור. אני אומרי רווח, אני אוריד את הכתובית שמזכירה אותנו רגע, שלא תופיע כאן. אבל הכתובית יום אהבה? לא, ואת מאחלת להם. נכון, אוי ידיד בגלל. אוקיי. טון הבוקר. אז ככה, ביקשתי, יש לי את הכבוד ואת העונג לארח פה את גיל, בגלל שאני רואה, אני גם בעבודה עם הרבה בעלי עסקים, אני רואה עד כמה יש חשיבות בעצם לאיך אנחנו תופסים את העולם, לאמונות שלנו, לכמה אנחנו מקדישים זמן לעצמנו, להתבוננות, למדיטציה. הבוקר קראתי לא את כל הספר הזה, אבל קראתי ככה פעם ראשונה שתפסתי אותו ליד וישר פתחתי לאמצע לקרוא איזה פרק. וגם סטיב ג'ובס מתברר שההצלחה שלו קשורה מאוד בעובדה שהוא תרגל מדיטציה, בתקופה שהוא בו טיפל, השקיע הרבה זמן בהתפתחות אישית. ובעצם אנחנו, אני חושב שיש כל כך הרבה אנשים שעוד לא מסתכלים לכיוון הזה, לא מסתכלים ולא בוחנים עד כמה עצם זה שהם חושבים בצורה מסוימת משפיע על ההצלחה שלהם, משפיע על העתיד. וזה מה שאנחנו הולכים היום, חלק מהדברים שאנחנו הולכים לשמוע מגיל. גיל היא בעלת תואר בפסיכולוגיה, היא מאמנת, מאמנת אנשים להצלחה. הגדרה נכונה? כן, גם עסקים וגם אנשים. גם אנשים וגם עסקים. עסקים. גיל מנחה, יש פינת בוקר בערוץ 2, בערוץ החיים הטובים. ועכשיו גם כאן אצלי. כבר גדול. כן. אז הנה, ויש לנו כבר, יש לנו צ'אט מתחת לשידור, אתם יכולים, אם אתם רואים את השידור בדף שאליו כיוונתי, אז יש לכם צ'אט, אנחנו, מופיע לנו פה על המחשב ליד, אז אנחנו גם יכולים לראות את השאלות ואת התגובות שלכם תוך כדי. אז גיל, שנתחיל קצת אולי ככה, סיפרתי לך סטיב ג'ובס, והיה לך את הפרשנות שלך למה בעצם היתרון שהוא מקבל מאותה מדיטציה, ומה כן. מה אפשר ללמוד מזה ולהשליך לאנשים? כן, והאמת היא שאפשר להחליף את המילה מדיטציה. יש אנשים שהמילה מדיטציה פשוט כבר סוגרת אותם, כי הם חושבים שהם צריכים לשבת על איזשהו עץ גבוה גבוה בהימלאיה ואין להם את הזמן לזה. אז בוא ניקח את זה ונגיד שזה לא מדיטציה, שזה רק רגע התכנסות או שקט, להיות בשקט ולחשוב או להרגיש מה צריך לעשות. פשוט צריך לתת לזה את השם הפשוט יותר של להיות בשקט. יש לדתיים שהם התבודדות. כן. שהם עושים את זה כל יום. וכמעט כל הדתיים יגידו שזה הרבה יותר חשוב מהתפילות. שתפילות זה עניין אחד, וללכת והתקסים זה עניין אחד. אבל ההתבודדות זה הדבר שמחבר אותם באמת לעצמם. אז מה קורה שם בעצם? בעצם קורה ברגע הזה, בתוך שלטת, וזה כל הדברים שאנחנו מדבר עליהם בשעה הזאת, אפשר להתחבר לאינטואיציה, שזה עניין אחד. שזה ריבוי חושים, ותכף נפרט על זה, להתחבר למקום הזה שאנחנו בעצם יודעים, המון דברים אנחנו יודעים בבטן, חושבים שאנחנו חושבים מהראש, אבל אנחנו יודעים את זה. ואז בשקט הזה, במדיטציה הזאת, או איך שנקרא לזה, אנחנו יכולים באמת לדעת מה הצורך האמיתי של כל מה שאנחנו באותו רגע. הרבה רעיונות צצים מתוך שקט. כמו כל דבר, שיש רעש, לא שומעים. שיש שקט, פשוט שומעים, כי רעיונות טובים שהם באים מרגש, הם לא באים בכל רם כל כך. כן. הם באים בכל שקט יותר. אז אם אנחנו כבר בלחץ ומדברים כל היום, זה לא נשמע את זה, אפילו אם זה יהדהד מבפנים. אם יהיה בשקט, אז זה פשוט יקרה. וזה, אני חושבת, מה שהביא לסטיב ג'ובס זה להרבה אנשים, רעיונות יצירתיים, כוחות נפש, כי אנחנו משקיטים את המערכות, אז כוחות נפש. אז אם נפשט את זה יותר, נגיד שבדרך כלל אנשים קמים ליום האתמול שלהם. מה זאת אומרת? הם קמים, יש להם אותם הרהיטים, יש להם את אותה האישה או הבעל, יש להם את אותו המסגרת, אותו האוטו, זה לא משתנה. אז הם חושבים שזה אותו היום, שלמעשה בעצם כל יום הכל משתנה. ואם באמת מתחילים לחשוב כך, שבעצם כל יום הוא ממש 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 שונה, אז המון דברים יכולים להסתחרן עם מה שאנחנו רוצים שיהיה. לא עם מה שאנחנו חושבים שכבר היה. אוקיי. שפה הקסם.
אז הרעיון במדיטציה או בשקט הזה, זה כל הזמן להשאיר את הכל פתוח, במין כזה, כמו אצל ילדים, מה הולך להיות עכשיו? מה אפשר עכשיו? אה, רגע, הנה בן אדם, רגע, אולי יש לו משהו להגיד לחדש. והדבר הזה הוא שיוצר את ההמצאות, את היזמות, את הכוחות החדשים באמת לפעול בדרך נוספת. ובאמת בעולם הזה, שבגלל זה הרי נפגענו, שאנחנו אומרים, אוקיי, העולם משתנה, הכל נורא מהיר. עובדה שאנחנו בפייסבוק עכשיו ובוובינר שלפני 5 שנים זה ממש לא הייתה אופציה. או בכלל, גוגל, לדעת כל דבר בקש, זה לפני 10 שנים היה חלום לא הגיוני. אז יש לנו את כל זה, מהיר מאוד, אנחנו לא יכולים לפעול באיטיות הקודמת. אז אנחנו בעצם כאילו צריכים למצוא את השילוב הזה בין החיבור לעולם המהיר לבין לקחת צעד אחורה ולמצוא את השקט שלנו ולהתנתק. אולי הכלי לחיבור לעולם המהיר הוא למצוא קצת השקט בתוכו. כן. עכשיו זה לא חייב להיות שקט של ממש לקחת 20 דקות לשבת להתרכז, זה ממש לא זה, זה השם הרע שהוציאו לשקט או למדיטציה. זה יכול להיות לשנייה 5 דקות אפילו, כאילו לקחת את עצמך, להשתיק שנייה את המערכות, לא לדאוג, לא לכעוס, לא זה. אני רגע, מה אני מרגיש עכשיו? אוקיי. מה, אם הייתי יכול לקחת את המצב האידיאלי של מה לעשות? מה הייתי בוחר עכשיו? נגיד, אין לי מגבלות. מה הייתי בוחר עכשיו? רגע, אולי יש עוד בן אדם שלא חשבתי עליו שהוא מסוכרה מתי עכשיו, שאני מרגיש שאותו אני צריך לדבר עכשיו. זה שם. כל התשובות הן שם. כן. יש לי הרבה דברים להגיד על זה. אחד זה שבאמת חוויתי, אני חושב שהרבה אנשים באמת מחפשים את הפתרון, את הרעיון העסקי הבא, את הצעד השיווקי הבא בחוץ. ואנחנו כל הזמן ככה בחיפוש אחר חומרים חדשים ורעיונות חדשים ומה אנשים עשו. ואני חושב שמאוד חסר האיזון עם מצד אחד להיות ערניים ולראות מה קורה, מצד שני לתת לדברים לבוא מתוכנו, וזה קורה באמת באותם רגעים של שקט. מי שניסה, הייתי ב-14 סדנאות ויפאסנה, של כל פעם חלק 10 ימים, חלק 16 יום, וראיתי עד כמה שאין לי ברירה אלא להתרכז במדיטציה, המוח מתחיל לייצר רעיונות מדהימים. רעיונות שצריך להיאבק בהם בשביל לחזור למדיטציה ולשים אותם בצד, או לרשום לעצמי אותם, אסור לרשום הרי על דף במדיטציה, לרשום לעצמי אותם בזיכרון, כדי שכשאני אצא מהם, משם אז אני אעשה אותם. ובעצם, אנחנו פתאום מבינים שהרעיונות הכי טובים הם מגיעים או מאיזה מקום מאוד עמוק ושקט מתוכנו, או אפילו מאיזה אינטליגנציה גבוהה יותר שיכולה לתקשר איתנו ברגע שאנחנו לא כל הזמן עסוקים במוח שלנו, במחשבות נכון. שלנו. נכון, יש את העניין הזה של אינטליגנציה אינסופית, שאולי זה נשמע קצת מושג נורא גבוה, אז נבאר אותו קצת. יש תפיסה שאומרת שאנחנו מכירים אותה כבר מזמן, ממדענים של פעם, שרעיונות, אף אחד לא מציא רעיונות. אנחנו רק יכולים לקלוט אותם, זה כמו תדרים של רדיו. נגיד, תמיד יש את הסיפורים של מדענים לפני 100 שנה, שאחד היה מציא בצד אחד של היבשת משהו, ומישהו אחר גם היה מציא את זה בצד השני של היבשת, ואז היה נגדש. זאת אומרת שהרעיונות הם שם, ואנחנו יכולים לקלוט אותם. מי יכול לקלוט אותם? מי שמכוון את הרדיו, בתדר שקולט באמת. אז זה דבר אחד באמת שקורה, ויפאסנה למשל זה שקט מאוד גדול, אבל זה קורה גם בשקט קטן, זה אנחנו קוראים לזה הבזקים אינטואיטיביים כאלה, וזה האינטואיציה שדיברתי עליה. כן. האינטואיציה, כשאנחנו באמת מתחברים לאינטואיציה, ומה זה האינטואיציה הזאת? אנחנו מחברים את כל החושים שלנו, זאת אומרת, בלי לפרש רגע מה אני חושב, מה אני מרגיש, מה אני מרגיש בידיים, מתכנסים שנייה, וביחד זה מתחבר עם השאר, נגיד עם מה שקורה מסביב אנרגטית, ביחד זה נותן תשובה הרבה יותר טובה משל המוח. זה נשמע מאוד פשוט כשאת מתארת את זה. זה פשוט. אוקיי. זה באמת פשוט, ויותר מזה, לגבי מה שאמרת לפני כן, שכשאנחנו בשקט באים לנו רעיונות נורא טובים, למה הם כל כך טובים עבורנו? כי הם באמת כוללים אותנו בתמונה. כי אם אני עכשיו אוי, אני אפתח עסק כמו של רועי, אני אעשה בדיוק
זה כבר סגר, בעולמי הפנימי אתה רואה. אומרי, אני פשוט אעשה את זה, אני אעשה שיווק אינטרנטי, ואני אעקוב אחריו, אני אראה בדיוק מה שהוא עושה, ואני אעשה את הצעדים האלה. כמובן שזה לא יהיה הצלחה כל כך גדולה בחיי שלי, כי זה לא כולל את כל מה שאני. אם אני להפך, אם אני אסתכל פנימה, הרעיונות שיגיעו אליי הם רעיונות שתואמים את כל המידות שלי. את כל הצרכים שלי. ויותר מזה, את התשוקה שלי. שזה עוד אלמנט שאנחנו תכף נרחיב עליו, יש את האינטואיציה שזה באמת להשתמש בכל החושים שלך. אבל יש את התשוקה שלך. בן אדם נולד עם איזשהו פאשן, עם רצון אז לעשות משהו. באמצע הדרך זה קצת משתתק. למה? כי היה המון חוקים אחרים של אנשים אחרים שקצת גוברים על זה. אמא שלי חושבת אחרת, אבא שלי חושב אחרת, השכנים חושבים אחרת, ארץ ישראל חושבת אחרת, ואני נשארת עם הרצון הקטן של המצא, אולי זה היה לא כזה מוצלח. כשלמעשה הרעיונות הפנימיים שלנו הם הכי מוצלחים. גם אלה שאחרי שידליקו אותנו לעשות דברים, הם יעיצו את התהליכים, יש לי תשוקה לעשות משהו, אני אעבור קירות, אני אעבוד עד 12 בלילה, או עד 3 בלילה, לפעמים אני, כשאני כותבת משהו שבאמת, אני פתאום רואה שעכשיו השעה 3:30 בלילה, לפני כן מישהו אומר לי, תעבדי עד 3:30 בלילה, אני אומר, מה? אני עבד? זה לא מתאים. אז האלמנט הזה של התשוקה, יגיע רק מהמקום שאני אתחבר לעצמי וידע בכלל מה אני רוצה לעשות. עכשיו זה יכול להיות שאתה תדליק לי איזה רעיון, אומרת, נכון, פייסבוק, אני רוצה להתעסק, אני רוצה להפיץ את זה גם שם. ומישהו אחר הדליק לי משהו אחר, ואני אגיד, זה לא אומר להתנתק, כן לקחת רעיונות בתור השראות, אבל עדיין עם כל זה ללכת פנימה ולראות מה מדליק אותי, מה עושה לי בזה, זה לחבר. כן. פה אני יוצרת את עצמי כאיזה מעיף בתוך המהלכים, כי החיים הרי הם שגרה והם שוחקים, יש כל כך הרבה מה לעשות, וכל דבר הוא עבודה. העבודה שלך היא עבודת נמלים, בעצם אתה ממש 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 עובד בזה, שעות הרבה שעות, אבל אם אתה אוהב את זה, אז זה פשוט רץ. אז אתה פשוט טס בתוך התחום הזה ונהיה מומחה לתחום הזה, וכך זה בכל תחום, לכל בן אדם בעצם. נכון. אז בעצם יש לנו פה מפתח שבשביל להגיע להצלחה, אנחנו צריכים שיניע אותנו התשוקה לשם, כן. ואת התשוקה אנחנו מוצאים דרך אותו שקט והתחברות לעצמנו. כן, כן. אפשר לפרק יותר לעומק את המונח הזה שאמרנו, להתחבר לעצמנו? מה ההופכי של זה? מה קורה מה זה בעצם, לאן אנחנו מחוברים כשאנחנו לא מחוברים לעצמנו? אוקיי, אנחנו, קודם כל אנחנו מנותקים. אחד, אנחנו מנותקים. ממה? כאילו, אם אפשר לפרק לגמרי את ה... כן, בוא נדבר על מושגים של נשמה לצורך העניין. כל אחד יש את המהות האנרגטית שלו, ואת הגוף שלו, ידיים, רגליים, כל השאר. עכשיו, ידיים, רגליים, זה נורא פשוט, זה גודל במילא, שיער גודל במילא, אין לנו הרבה עבודה בתחום הזה. מה שכן יש לנו זה במקום הפנימי הזה, לזהות או להיזכר, מה באמת אנחנו יכולים לעשות בשביל להתפתח. כי המשחק של החיים הזה הוא קצת משעמם כשאנחנו לא בהתפתחות. אנחנו מכירים, כל אחד מכיר את האנשים שהם כאילו יש להם הכל, הם נולדו להורים האלה שכבר עשו את זה, אז יש להם את האוטו היפה ואת הבית היפה ואת כל הכסף שהם אי פעם הצטרכו הם בידיים בבנק, ויש גם אנשים כאלה, ואז דווקא אנשים כאלה אולי אין להם את ההכרח לחפש איך לעשות כסף, ואם איך לעשות כסף, יוצר את מה אני צריך לעשות, מה אני אוהב לעשות, כאילו זה מעגל כזה. אז אתה רואה שיממון. מה שאומר שההתפתחות הפנימית היא זאת שבאמת תביא לנו את תחושת הגשמה ואת הרצון לחיות בכל יום מחדש. כי בעצם להיות בן אדם זה קצת טרחה. כל מה שכרוך בזה זה הרבה מאמץ, זה לא פשוט. אז אנחנו יודעים שני דברים. אחד, שיש איזה משהו שבאנו לעשות ולפתח. עם זאת, אנחנו חייבים לדעת גם בתוך המשוואה הזאת, שתמיד זה לא רק בקלות. אם היא יותר אתגרית פה, זה יהיה בסבל. יש סבל, יש גם סבל במערכת. אז אנחנו כבר לוקחים את זה כאיזה מין משוואה. כולם סובלים קצת, ניקח את זה באופן.
בפשוט של זה יהיה שליש ימים טובים, שליש ימים לא טובים ושליש שניים ניטרליים. סתם כסכמה כזאת. אוקיי. אז אנחנו יודעים שזה כבר במערכת, אז בתוך המערכת הזאת בוא נראה מי אנחנו ואיך אנחנו מפותחים ועושים את זה כטוב ביותר שאפשר לעשות. אני לאט לאט מאמינה שלא, והאמת היא שהתנגלתי לזה שנים רבות, וחשבתי שאפשר לחיות רק באושר, ואני מבינה שיש ימים כאלה ויש ימים כאלה, מה שכן, אם אנחנו רואים את זה ככה, אז אולי הימים הפחות ורודים, לא הכל יום הוא יום אהבה, הרי, אז היום האפורים אפשר לקחת אותם, בצורה אחרת, זאת אומרת, כן. לא לקחת את זה, אוי, אני כל כך מסכן ומיואש וכמה רע לי ואני קורבן של החיים האלה, לקחת את זה כחלק מהימים האלה שבהם אני ממש מתפתח ועושה אבולוציה פנימית וגודל, והם אלה שיתרמו לזה שאני באמת יהנה יותר ממי שאני ואני אגיע לכל מה שאני יכול להיות, זאת אומרת, כי לזה זה נועד. אוקיי. איזושהי נקודה שתימים הפחות נעימים לקחת בקבלה יותר גדולה. ואז הם גם פחות נוראים. כן. כי הרי חלק מהעניין עם התקופה הזאת שהכל נהיה יותר מהיר, שאנשים נוטים לחרדות ודיכאון. זה גיוון, זה פשוט קורה. והדרך להכיל אפילו את זה, זה לזכור שזה גם חלק מהמשחק. זאת אומרת, אוקיי, מי שלמד, איבד את זה והוא ממש לא שמח בכלל, אז אפשר ללכת את זה בצורות אחרות. אבל אם מישהו מוצא את זה ביום המדוכדך הזה, שהוא כאילו לא מספיק, הקצב קצת לקח אותו, אז באמת לקח את הנשימה הזאת, ולזכור שזה רק עוד יום. וזה היום שכשהוא יחלץ ממנו, יביא לפתרון, יביא לו לדבר החדש שהוא צריך לעשות, הרעיון החדש שהוא צריך לחשוב, למילה הנכונה שהוא היה צריך לחשוב, או חבר שהוא היה צריך לעזור לו, או לעזר לו. ולקחת את זה ככה. כי הכל בעצם זה איזשהו תהליך של עוד חיים. זה דרך כזאת. אם אנחנו אומרים כבר את המילה הזאת מימים ימים, אז זה פשוט דרך. אז כל הרעיון הוא שאת הדרך הזאת בחיים המעיצים האלה נעשה באיזושהי קבלה ומודעות. בעצם המילה היא מודעות. וכשבן אדם נמצא במודעות, הוא בעצם בורא את החיים שלו, כי בכל בן אדם יש או מודעות או את הקידוד הקודם. זאת אומרת, אם הרגילו אותי לחשוב שאני לא שווה ולא ראויה, אני יכולה ללכת עם זה, וללכת עם זה כל החיים, אבל אם אני נכנסתי למודעות, לנושא הזה, כן. ויודעת שזה לא אני, שזה דעות ואמונות קודמות, או דברים כאלה, ומתחילה להיות במודעות אחרת, זה כבר מבוטל. אז ההתפתחות הזאת שדיברת עליה מקודם, אי אפשר. כן. אני חושב שזה נושא מאוד מאוד חשוב. אני חושב שהרבה אנשים, לפני שהם מפתחים מודעות, מחפשים בעולם החיצוני אישורים לכך שהם לא מה שהקול הפנימי שלהם אומר להם. עכשיו, הקול הפנימי הרבה פעמים נובע ממה שההורים אמרו, ממה שהסביבה אמרה, או ממה שמישהו אמר פעם כשהיינו ילדים ולקחנו ואימצנו את זה. ואני חושב שאנחנו רואים הרבה אנשים שיכול להיות שכולנו חווינו את זה, שאנחנו מנסים ללכת ובחוץ לחפש אישורים לזה שאנחנו לא באמת הדבר הרע שאנחנו חושבים על עצמנו. במקום באמת, כמו שאת אומרת, להבין שזה כל פנימי, שהמודעות שלנו ברגע שנשים לב אליו ובשיטה זו או אחרת, או פשוט נהיה מודעים אליו, נוכל לבטל אותו. ואז גם אנחנו נאבד את הצורך להוכיח את עצמנו בפני החברה, ונוכל באמת לפעול ממקום שהוא חדש לגמרי. נכון. וזה הפלא, זאת אומרת, יש פה שני דברים באמת, אם מפרקים את זה. אחד, להבין שמה שהתמיעו בנו שייך למי שהתמיע בנו את זה. ויכול להיות שאנשים התמיעו בנו את זה בלי לדעת בכלל. אספנו את האמונות של ההורים שלנו בלי לדעת שזה האמונות שלהם. כל עוד שאמרו לנו תמיד, הכל בסדר, הכל יהיה בסדר, והרגשנו את זה שהם לא מאמינים בזה, כאילו, משהו דומה לזה. ולפעמים יש כמובן דברים יותר חמורים, שאמרו לך מילים, או שחלילה הרביצו לך, או משהו כזה, כאילו, יש הרבה אלמנטים שבונים את האישיות כנפרדת, כמתחבה, כזו שהחליטה שאני לא טוב. אז זה שלב אחד, קודם כל להבין שזה לא שייך לנו. עכשיו, אני בעד, האמת היא, אולי זה קצת נשמע קיצוני, את כל החוקים לשבור.
כי לבן אדם אחד יש בראש חוקים יותר מלמדינה, לפדרציה עצמאית, באמת. מה מותר לו, מה אסור לו, מה בסדר, מה לא בסדר, ואז הוא יוצא לא בסדר תמיד, כי אי אפשר עם כזאת רשימת חוקים. כן. עכשיו, גם יש בדרך כלל אנשים איזה מין תבנית שלמות כזאת, שככה אני צריך להיות, ואז הוא אף פעם לא יכול להיות התבנית שלמות הזאת, כי אין דבר כזה. אז עם הסט חוקים הזה, והתבנית שלמות הזאת, נועדנו פשוט ללא להצליח. זה ממש ככה. זה נורא מטרפד. הרעיון הוא פשוט, אני חושבת, למחוק את כולם, באמת. כי אין, אתה אמרת מה יגידו אחרים, אין באמת את האחרים האלה. מי זה האחרים האלה? זה עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, שהם כולם מאוד מיוחדים. אז כן. אין באמת את האחרים האלה. אני מדברת על חוקים, לא החוקי, מה שכתוב בחוק, לנהוג במהירות 90 קמ"ש, לא לזה אני מתכוון. כן. זה חוקי הפנימי. אני הייתי זורקת את כולם לפח, ואני לאט לאט עובדת על זה. זאת אומרת, עוד ועוד ועוד, אני מוצאת עצמי מפרה את החוקים שכאילו ניהלו אותי, ותחתיהם יש עוד חוקים ועוד חוקים. אז מי שחושב, מה, אני אוריד את ה-20 חוקים האלה שאני מחשבן לה... יכולה לתת דוגמה ספציפית לתהליך הזה, או... נאמר, יש... אני אתן לך את הפשוטות יותר, לא להגיד לא לאנשים, זה במומה, זה לא, לא עושים. אוקיי. לא לסרב, כאילו. שזה ממש... זה מין חוק כזה שלימדו אותנו מי שהיינו קטנים, והוא ממש אי-רלוונט, הוא לא רלוונטי. כי כמובן שיש מצבים שנכון להגיד שזה לא מתאים לך. מתי? כשזה לא מתאים לך. Okay. אז, אבל המון פעמים זה ממש, אני רואה מיונים, זה ממש צעד נורא גדול. עוד דברים שזה נשמע אולי פשוט, אבל זה לא כזה פשוט להגיד מה אני רוצה. יש המון אנשים שבצרכים האמיתיים שלהם, הם לא מעיזים להגיד, כי כשהם כן ביטו את זה בבית, חסמו את זה, אמרו להם שזה, ביטלו את זה, או שכעסו על זה בכלל, שהם ככה רוצים, או ככה מרגישים. אז אנשים חיים חיים שלמים, בלי להגיד מה הם רוצים. ואז יוצא שהם באמת לא מקבלים שום דבר שהם רוצים, כי הם אפילו לא אומרים את זה, הם אפילו לא מקווים לזה, נכון. בליבם. אז איך נשאף לייצר את החיים שמגיעים לנו, אם אנחנו אפילו לא מעיזים לרצות אותם? כן. זה היה גם נוגע בי בנקודה, אני זוכר בדיוק את הרגע שבו הבנתי שאני יכול להגיד מה אני רוצה ולקחת את הסיכון הזה. כן. כאילו איזה טיול, באמצע הטיול בהודו שם, שהייתה איזה תרמילאית אחרת שרציתי שתיצא איתי לעיר הבאה, ופתאום הבנתי שאני יכול להגיד את זה, שאני לא רק צריך לרמוד או לקוות שזה יקרה, אלא ממש לבקש ממנה, להציע לה. וזה כמו פלא. כן, זה קרה. וזה ממש פתח את זה. ממש פתח את האפשרות של... לפעמים, הנה, זה מה שאני רוצה. לא בטוח שזה יקרה, אבל הרבה יותר קורה מאשר התקופה לפני זה, של להחזיק את זה בבטן ולא לדבר מתוך איזו מגבלה באמת שהיא לא הגיונית כשמפרקים אותה. כן. זה בכל לא הגיוני, כי הכל ברגש. כן. אבל הנה, זה דבר שמשנה חיים. זה כאילו נשמע דבר פשטני, קטן, אבל הוא משנה חיים. נכון. אתה פתאום אומר מה אתה... קודם כל, פתאום אתה יודע מה אתה רוצה. כי מעצם שאתה לא מתכוון להגיד מה שאתה רוצה, המון אנשים שוכחים מה הם רוצים. אני יכולה להגיד שאני שנים לא אמרתי מה אני רוצה. בכלל לא עולה בדעתי להגיד את זה. בשביל לא לקבל פרצוף זוהם. ככה ידעתי ש... זה הסיסטם, זה היה הסיסטם. ועכשיו, שאני אומרת מה אני רוצה, זה כמו פלא. החיים שאני רוצה מתחילים להתהוות מול עיניי יום יום יותר ויותר, שזה ברכה גדולה. נכון. אז אלה הדוגמאות בלהתקרב לעצמך, ולקבל את זה שזה מה שאתה. נגיד, אם מישהו מוצא שהוא קצת יותר מופנן, אז הוא כזה מופנן. בסדר, עכשיו צריך לבדוק עם עצמו שהוא לא מופנן בגלל שאמרו לו לא לבטא את עצמו ואז הוא שותק בגלל זה, אלא פשוט נגיד אחרי שזה ניקיון מיום הזה, שהוא אוהב דברים יותר סולידיים ושקטים. אוקיי, יופי, אז גם אם הולכים לכיוון העסקי, גם בכיוון העסקי, הוא לא יבחר להיות איש יחסי ציבור של העשירון העליון, כי הוא צריך לדבר ממש בשביל זה. אולי הוא יבחר משהו קצת יותר שלב במהות שלו, והוא בטוח הצליח, כי זה כן. כולל אותו בתוך הדבר הזה. זה עוד דבר בקשר להכיר את עצמך, שחשוב לזכור שבתקופה הזאת אנחנו מגיעים למין מצב רב-ממדי. רב-ממדי בריבוע. גם הבן אדם הוא רב-ממדי, וגם המציאות היא רב-ממדית. אוקיי. אז אם נתחיל מהבן אדם, כי בו אנחנו דיברנו, פעם בן אדם היה צריך להיות דבר אחד,
כל היום וכל הזמן. נגיד, אני עכשיו בחרתי להיות רואה חשבון. אז מגיל 20 או משהו זה, אחרי הלימודים, עד מגיל 82, שאני כבר לא רואה מספרים, אני אהיה רואה חשבון. וזה מה שאני אהיה. עכשיו זה הרי לא ככה. בן אדם, קריירה מחזיקה אולי 5 שנים, או משהו, משהו מוצאים לזה, 5 או 7. אני לא יודע בדיוק מוצאים, אבל... גם קריירה וגם נישואים וגם כל הדברים שהיו נורא קבועים מחזיקים נגיד 7 שנים, סתם ניתן לזה 4, ממוצע. לא אומר, יש נשים מהאום שהם נישואים הרבה ממשהו שנה, וזה גם אפשר. כן. אבל יש אפציות אחרות להכל. אני, יש לי ילד, אני לא נישואה. אבל... יש אנשים שאין להם דיו, אבל הם נשואים. יש ילדים שיש להם דיו, אבל הם גורים. הכל אפשר להצטרת, הכל יהיה רב-ממדי. אין שום דבר לינארי בשום תחום, גם מקצועית. בן אדם שעכשיו פותח עסק איש פרטי, בין השאר הוא יצטרך ללמוד שיווק אצלך, כי הוא יצטרך לשווק את עצמו. אז כן. הוא גם איש שיווק, הוא גם איש מחירות, הוא גם המנכ״ל של עצמו, וגם העסק שלו משהו, גרפיקאי. ושיטת השיווק תשתנה ב... כל שנתיים בערך בצורה דרמטית. אני עוקבת אחריך. כן. יש איתת שיווק, אחרי אתה אומר, השתפר, השתדרג, יש לך כן. עוד כלים, יופי. ואז יש לך עוד... עכשיו... אז איך, אז מה ההתמודדות עם ה... להיות, קודם כל, לפתח חוש הסתגלות, שתכף נדבר על זה, וגמישות מחשבה. כי אתה לא יכול לאפשר לעצמך להיות חד-ממדי בעולם רב-ממדי. ואתה גם כבר עצמך לא חד-ממדי ממנו. אז okay. אנחנו צריכים לזכור שיש פה שינוי משמעותי בהוויה של הבן אדם. השינוי הוא לא רק מחשבי, השינוי מחשב זה רק פסיק ממה שהשינוי שבאמת קורה בחוץ. זה פרזנטציה אחת של זה. ובאמת אדם צריך לדעת שאפילו אם הוא בחר להיות, הוא למד תקשורת וניהול, ועכשיו הוא סמנכ"ל שיווק של חברת זה, סביר שהוא יהיה עוד 5 מקצועות בחיים האלה. כן. אז הוא צריך גם לשמור על ראש פתוח. גם כל הזמן להיות מחובר פנימה, ולהגיד רגע מה אני אוהב לעשות, מה אני רוצה לעשות, כי אחר כך הוא לא ישרוד את כל השינויים האלה. וגם להסכים לעשות שינויים מהירים. לא לאחל. איך מפתחים את זה? איך מפתחים הסתגלות וגמישות? אוקיי. גמישות מחשבתית. גמישות מחשבתית. קודם כל, מה זה גמישות מחשבתית? גמישות בכלל, זה אנחנו יודעים כמו בגומי. גמישות מחשבתית אומרת, אוקיי, יש פתרון אחד שאני מכיר, בוא נפתח את זה, מה שנקרא לחשוב מחוץ לקופסה, ונראה מה מכלול הדרכים שאני יכול לראות אותם, ואיך, אם אני מסוגל ללכת באחת מהם. עכשיו, אם אני לא מסוגל לראות מכלול, אני רואה רק את הדרך הזאת, אז תמיד יש להתייעץ, אנשי מקצוע, דברים כאלה. האמת היא שהתשובות הן תמיד בפנים, אבל עד שאנחנו מתפתחים בשביל לראות אותם, יש את האפשרות הזאת. ואז באמת לבחור, להעיז לבחור בדרך שהיא לא הדרך המלך, כאילו המקובלת הרגילה, כי זאת יוצא מכל הסיפור הזה שהיא רק אחת. כן. עכשיו, איך מפתחים את זה בפועל? בדברים נורא קטנים. כי כמו כל דבר, אפשר בצעדים קטנים להגיע לכל זה. נגיד שאני תמיד שיוצאים הולכת למסעדת איטלקית. ואתה עכשיו תגיד לי, גיל, בואי נקפוץ לאכול, לא יודעת, אוכל מיקרוביוטי במקרה שלך, אוכל בריאותי. אין לך עזוב, אני לא רוצה כמו. אוטומטית אני אגיד, אבל אם אני רוצה לפתח גמישות מחשבתית, אני אקח את זה בתור תרגיל. אני אגיד, אוקיי. בוא נלך, אולי אני אוהב משהו בזה. כן. עצם הרצון שלי והמוכנות שלי. זה יכול להיות בכל תחום. אתה, נגיד מישהו לא עושה ספורט, אז הוא יכול להתחיל להחליט. פשוט בשביל הגמישות שלו עם עצמו, בוא נראה אם אני יכול ללכת רבע שעה שבוע. מישהו רק הולך, בוא נראה אם אני יכול ללכת לשחק טניס עם השכניים, או אשר לשחק טניס. לנסות את זה בדברים הקטנים. כי לנסות את זה בתור מערך של נישואים או, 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 או מערך של לעזוב את העבודה כרגע, אולי זה קצת מהלכים גדולים שיש כן. להם. אבל אם אנחנו מנסים בדברים הקטנים, כמו שאמרנו לפני כן, לחשוב על מה נכון לי, מה לא נכון לי, מה טוב לי, מה לפעול מתוך זה, לאט לאט אנחנו מפתחים את זה ויהיה לנו נורא קל. זאת אומרת, נגיד שהיינו בעבודה מסוימת, אמרו לנו, אוקיי, שינוי, מפטרים חצי מה... לקבל את השינויים בברכה. זה האלמנט הכי חשוב בגמישות מחשבתית. לקבל שינוי
עם, באמת עם ברכה ותודה, למרות שלא ציפינו לו, זה מפחיד תמיד, אנחנו אומרים, אוקיי, יש פה הזדמנות לשינוי וגדילה. כי בעצם שום דבר לא יישאר קבוע לעד, ועכשיו עוד פחות. אני מאוד מסכים איתך עם הדרכים האלה, אני חושב שגם אחד מהמכשולים שיש לנו בלפתח מישהו מחשבתית, זה האגו שלנו, המקום שבו אנחנו רוצים להגיד באופן אוטומטי שאנחנו יודעים. כן. שאנחנו, ואז מה שקורה בעצם בתהליך חשיבה זה שעולה סיטואציה, אנחנו מיד, התבנית מחשבתית שלנו מוצאת את התגובה הראשונה שלנו, הקודמת, האוטומטית לאותה סיטואציה, ואז מתווסף האגו ואומר, אנחנו יודעים, אז זאת מבחינתנו האפשרות היחידה, ואנחנו לא פותחים ונשארים בסקרנות של לראות, רגע, יכול להיות שזה לא כמו שאנחנו מפרשים את זה מיידית, יכול להיות שהמשמעות של זה היא דווקא ב' או ג' או ד', ופה אנחנו צריכים בעצם, הדרך להתמודד עם זה, זה לשמור על איזה ענווה ואפשרות שאנחנו לא, שאנחנו טועים, שאנחנו לא בהכרח מה שאנחנו חושבים על סיטואציה מסוימת היא הנכונה. וגם להשאיר את זה בפני עצמנו ואפשרות אפילו עם דף ונייר לכתוב ולראות אפשרויות אחרות. כן. וגם לשאול ולהתייעץ עם אנשים שחושבים אחרת מאיתנו, איך הם רואים את הסיטואציה. כן. ובאמת, כמו שאמרת, האגו פה עניין רציני, באמת להיות מוכן לשמוע תשובה אחרת גם מעצמנו וגם מהאחר ולשאול כן. אותה. כי העניין של האגו והעניין של המוח זה בדיוק המכשולים ללחיות הכותרת של הוובינר הזה היה כלים לחיים טובים ללא מאמץ, או יעילות מקסימה למינימום מאמץ, והמוח והאגו הם בדיוק אלה שגורמים דווקא כן למאמץ. כי האגו יגיד מה אני לא יודע, בטח שאני יודע, ויביא בשלוף את התשובה משלשום. אבל התשובה משלשום היא לא רלוונטית. כן. כי היום זה חדש, הקצב חדש, האנשים חדשים, אני חדש, ובואו נראה מה אנחנו יכולים לצאת מהמצב החדש הזה, בטוח שיותר מאתמול. נכון. כי אני יומיים יותר גדול. יומיים יותר חכם. ובאמת כל המהלך, אם שאלת על כלים, זה תמיד ללכת מעבר למוח. כן. אני רואה בחיי שלי ובחיים של אנשים סביבי, עד כמה הסקרנות הזאת, עד כמה לבוא כל פעם לסיטואציה שקורית, לפעמים אני חווה את זה, מתחיל לשווק איזה קורס מסוים, ובמייל הראשון זה לא הולך כמו שהתכוונתי. ורק כשאני נשאר עם סקרנות של, אוקיי, בוא נראה איך מעכשיו עושים את התוצאה הכי טובה, ולמרות שבעצם התוכנית שלי התגלתה ככישלון, התוכנית שחשבתי שהמייל הראשון יביא כך וכך תוצאות, כל פעם ההסתכלות הזאת היא מחדש על סקרנות של מה עם כל הדברים שאני יכול לעשות, איך מהמצב עכשיו תצא התוצאה הכי טובה, זה פשוט עובד כמו קסם. זאת אומרת, הרבה פעמים הדברים מתחילים מאוד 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 לאט, ואז אני מוסיף פעולות אחרות לגמרי, שמגדילות את התוצאות בצורה יוצאת דופן. ואז בעצם השתכללת אתה עם התחום שלך, כי אתה למדת יותר, זאת אומרת, אם זה היה מצליח, לא היית לומד את הדרכים האלה בכלל. נגיד שהיו באים זה 300 איש, תמלה, אולם, שלום. לא היה לך לתת את הכלים החדשים של איך אפשר לשכלב, וזה ככה בכל תחום. זאת אומרת, כל קושי, זה מה שהתכוונתי בקשר לסבל לפני כן. מי אוהב קושי? תגידו לי, תביא קושי, תביא אהבה, מה אני רוצה? טוב, ברור. אבל כל קושי מאלץ אותנו להשתכלל בשביל לעבור אותו. זה כמו שאם עכשיו אני אשים סלע ענק, אני צריך לטפס מעליו, יהיו לי שרירים. לא תשים לי אף סלע, בסוף הדרך תמצא אותי רופסת חלשה כזאת. אין אפשרות אחרת. לא פטנט סימפטי, אבל זה הפטנט, כאילו. אז תמיד שנמצאים בקושי הזה, צריך לזכור, אוקיי, מפה אני מקבל עוד כלי לחיים, עוד דרך, עוד עניין, וזה הדרך היחידה במייל. כן. ואז הנקודת מבט היא אחרת לגמרי. וכמו שאתה יודע, שאתה הולך למכון, מתאמת שעה, בסדר, ואז הגב שלך חזק, השרירים שלך מחזיקים טוב את תעמוד שדרה שלך, אוקיי, רווחנו, זה המאמץ, אז מה? וזה ככה ממש על כל תחום. והעניין של הסתגלות, כן, הולך בהלימה עם העניין של הגמישות מחשבית, מכיוון שהכל משתנה באמת נורא מהר. עכשיו, מי שלא מסתגל, לא הולך. כן. זאת אומרת, הוא לא
יש אנשים שבאמת לא מוכנים להסתגלות, והתעקשו, יש עוד אנשים, אני חושבת שיש אנשים שלא הסכימו לאייפון, לטלפון סלולרי, פעם היה כאלה. לא מסכימים, לא מסכימים, לא מסכימים, לא מסכימים, זה אפשר לדבר איתך. או לא מסכימים למחשב. יש נשים שהן בדור של קצת ביניים, כזה, בגיל אנשים ישישים או שבעים. אמא שלי עכשיו, בגיל 70, הבינה שאין לה ברירה. אם היא רוצה לתקשר עם הנכדים, לדבר איתם בסקייפ, כי הם אומרים לה, בסקייפ? לא, היא לא בסקייפ, לא, היא יש לה חרדת סקייפ. אז היא הבינה, והיא עכשיו הולכת במתנס שם, והיא הבינה, והיא אומרת, ויש משהו, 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 בסוף תתקשר עליי בסקייפ. זאת אומרת, אבל מי שלא מוכן, מפספס המון, כי הקצב, העולם במילא מתקדם. כן. וזה בכל התחומים, גם האבולוציה הפנימית, גם האבולוציה אחרת. עכשיו, זה במילא מתקדם. נגיד שעכשיו יהיה מכוניות עוד מעט, חשמליות, עם כנפיים, ואנשים יגדו לא. יש שיתרגלו לגלגלים. אני לא רוצה לנסוע חצי מטר מעלה, זה לא בשבילי. לא בשבילך, בסדר, סע לאט, אנחנו נסע מעליך. וזה העניין של הסתגלות. אין לנו ברירה, דבר ראשון. דבר שני, למה לא? נכון. אם אנחנו רוצים להיות הכי מפותחים, הכי משוכללים, הכי... אז זה העניין. ובאמת, אנחנו רואים שזה קורה נורא מהר. כן. אני ראיתי את זה על אנשים שבחרו לי... ההבדל בין אנשים שנכנסו לפייסבוק בתחילת דרכו, לבין אנשים שעכשיו מבינים שאוקיי, פייסבוק הוא משמעותי מדי בשביל לא להיות שם, ועכשיו נכנסים, והעבודה של אלה שנכנסים עכשיו היא הרבה יותר, צריכים להשקיע הרבה יותר מאמץ בשביל להגיע למשהו שהוא לנכס עיקרי שם, לעומת אם הם היו נכנסים בתחילת הדרך והיו נהנים מהגל ומהאוויר החם שהיה בזה שכולם הצטרפו לאותו מקום. בעצם הייתי ממליץ ככה לכל אחד לראות ולזהות מה הדברים הבאים שכבר קוראים לו להתקדם אליהם, אפילו לעשות איזה מפה של הדברים האלה ולעשות את הצעד, ללכת לאותו קורס שמלמד, לשנות את ההרגל החיים שאנחנו מבינים שאנחנו צריכים לשנות, ותמיד אין ספק שיש יתרון, אני רואה את זה בהרבה דברים, יש יתרון לאלה שהם ה-early adopters, אלה שהם מובילים. נכון, פיונירים כאלה. כן. לפעמים במקומות מאוד מאוד יוצאי דופן הם נפגעים, כי לפעמים התחום אולי יורד, אבל יש איזה שלב שבו זה כבר יודעים שזה הולך להיות הדבר הבא, ומי שמבין את זה כבר הגיע הזמן לזוז לשם ולהיות צעד אחד לפני שכולם מגיעים. נכון. עכשיו, זה נכון לגבי אלה שרוצים להיות פיונירים, אבל זה גם נכון לאלה, יש, לא כל אחד אוהב להיות הפיוניר, אוקיי. אז אם קלטת שזה כבר הקצב, שזה העניין, אז להצטרף. זאת אומרת, יש כאלה שהם לא מעיזים להכניס את הרגל ראשונים למים. כן. בסדר, זה גם את זה צריך לקבל בעצמנו. אני לא רוצה לקפוץ ראשון מהצוק, אני רוצה לראות שיש שם עומק של לפחות 40 מטר, שאני לא נתקלת את זה. אז יש את אלה. אבל אחרי זה, להתחיל ולאמץ את כל מה שיש בכוחנו, להיות החיה הזאת שיכולה לרוץ את החיים. כי באמת החיים שהם עכשיו, כמו שאנחנו מדברים עליהם עכשיו, 2013, והחיים ב-2023, שנשב פה בוובינר, יהיו שונים לגמרי. כן. כמעט לא יהיה קשר ביניהם. אולי הגוף שלנו, הראש וזה, בחוץ יראה אותו דבר, אבל זה בערך הדבר היחידי שיהיה. אנחנו רואים אפילו את הנוף העירוני, אנחנו נוסעים בעיר פתאום הכל גבוה. כמו שזה נראה כמו ויו של ניו יורק, תל אביב אף פעם לא ראתה ככה, או הערים המרכזיות של הארץ לא נראו ככה, אתה נוסע לצפון כל הפולה, העיר, הכל משתנה, הנוף החיצוני משתנה, מזג האוויר משתנה, מערכות חברתיות ממשלתיות וסוציו-אקונומיות משתנות לגמרי, הכלכלה משתנה ומי יודע מה יהיה בעוד 10 שנים, האקולוגיה, הכל משתנה. אז זה הזמן לזכור שאנחנו באיזשהו מקום חייבים לקום מהשפה. עכשיו בוא נראה, בוא נדבר, למה אנשים לא משתנים? כן, מעניין. כן, אז יש לנו כמה אלמנטים כאלה. אחד זה פחד, שנגענו בו קצת ותכף נעמיק בו. שני זה עצלות. עכשיו אני כן אתמקד בזה, כי לרגע, כי זה בעצם הקל. יש אנשים שאומרים, מה עכשיו, אין לי כוח. אז טוב, בסדר,
אבל חבל, כי נתנו לך חיים, ואלה החיים שנתנו לך, ואם לא תתפתח בהם, אז גורלך כגורל חרגול פשוט. זאת אומרת, אתה תקפוץ, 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 ועוד עד שלא תקפוץ. זאת אומרת, אין פה הרבה אפשרויות. אז מבחינת העצלות, תמיד צריך לבדוק מאיפה באה העצלות. מייאוש מובנה במערכת הפנימית, מחוסר אמונה עצמית, או מפחדים. אז ננסה לגעת בכולם. אם זה ייאוש מובנה, זאת אומרת, בן אדם כבר הגיע למקום שהוא קלו כוחותיו, אז הוא צריך לעשות עברור שלם לכל המערכה. זאת אומרת, כי הוא נמצא במצב של בזבוז אנרגיה, יותר מקבלת אנרגיה. זה אומר שהוא כבר ממש לא על המסלול שלו. אז פה צריך ממש מישהו אולי חיצוני, to shake him up, לראות באמת מי אני, מה אני, ואיפשהו ללכת חזרה לשביל, בכלל לעלות על השביל. כן. אם מדובר בחוסר אמונה. חוסר אמונה אומר, במילים פשוטות, זה שאני, הפנים שלי, זאת אומרת, אני הנוכחי בגוף, ואני הגבוה נקרא לזה, לא מחובר. זאת אומרת, אני והתבונה האינסופית לא מחוברים. אני והפוטנציאל שלי, או מה שאני יכול להיות, לא מחוברים. משהו גזר את החוט. בדרך כלל זה בילדות, מה שנאמר, על ידי ההורים או על ידי מישהו. זה נגזר. פה יש עבודה שלמה לעשות על אמונה. ולהתחיל להחזיר את האמונה לעצמך, כי בלי הקשר הזה לאמונה, לא יהיה את הקשר הזה לתשוקה שהתחלנו איתה את התוכנית, ואז אין קשר חיות בעצם. אמונה במה? בעצמך. אוקיי. בעצמך. בדיוק הייתי. כוח גדול, אינטליגנציה. אמונה בזה שאני יכול לעשות בעצם כל מה שאני רוצה, שזה בעצם נכון. אלא אם כן, אני פתאום החליט עכשיו, במקום שאני נמצאת בו, שאני אהיה בלרינה בבלט הבולשביקי. טוב, חבל. בדיוק נגמרו הרשמות לשם. הם גמרו את האודישנים אתמול, ולא הגעתי. אבל אם זה משהו שהוא בר קיום מבחינת הנתונים שלי והכלליים, אז בוודאי שהשמיים הם הגבול, אפילו לא הגבול. היינו בסדנאות של שמיים, אפילו לא הגבול. באמת הם לא הגבול, וראינו דוגמאות כאלה. כי אם אני אחליט שאני רוצה עכשיו לשווק עציצים יפים כאלה לשוודיה, אני כנראה יכולה, אם יש לי את הפאשן לזה, לעציצים האלה ולשוודים. כן. אם יש לי את המהות, את הלמה, לא כי השכן שלי שיווק עציצים סגולים לשוודיה, זה לא יעבוד בטוח. אבל אם אני אחליט פתאום שאני... דוגמה מהשבוע, יש לי שני שכנים נורא נחמדים, שהם אופים, אחד מהם אוף, הוא גמר תואר שני בכימיה. ובלי קשר, רופא עוגיות קטנות וכאלה טובות, אני חושבת את זה בכלל מהכישרון הכימי שלא מציאו קטנות, זה ממש טובות. אז ממש, והוא החליט שבינתיים בהפסקה בין הלימודים ובין הדוקטורט, הוא לא יודע לגמרי מתי הוא רוצה להתחיל למה הוא רוצה לעשות, והוא התחיל לעשות עוגיות, הוא אומר, אולי הוא גם בענב כזה, אולי מישהו רוצה, איזה עוגית מיוחד. ואני אוהבת יוזמות, בואו נעשה כמה קופסות, סתם קופסות יפות כיצלות, ועם העוגיות האלה, חצי יום שלם, יום ראשון, הלכנו למקומות הכי מרכזיים בעיר, לא למכולת השכונתית בפינת גבעתיים, לא. כיכר המדינה, שוסטר רמת אביב, באבלי, זה. הלכנו, ונכון השבוע הוא כבר שיווק למקומות עוגיות. כן? עכשיו, אני קיצרת את התהליך, אבל זה התהליך שהוא חכך בנפשו, מה הוא הכי נהנה ממנו כרגע? באמת הוא נכון את העוגיות. אוקיי, הוא נהנה לדברים אסתטיים, וכך זה נוצר. אז העניין הוא באמת כל הזמן ללכת עם מה שאתה מאמין בו. והשכן השני? הוא עוזר לו, כי הוא יותר ניהולי כזה, והוא גמר את התואר שלו, הוא למד פסיכולוגיה ומאסטר בספרות ועוד כל מיני זה, גם גמר את המאסטר שלו, הוא עוזר לו במה שלא אין יכולת לעשות, שזה שילוב נדע. כן. הוא מדבר עם האנשים, הוא מנהל את זה, הוא הלך לפתוח את התיק במס ההכנסה ובמס הוא עשה את כל השאר, הוא גוזר את המדבקות ומדביק אותם, יש לו תפקידים אחרים. כן, יפה. אז מעצם ההסתכלות פנימה, זה נולד.
אז זה האמונה. עכשיו, פחדים, פחדים זה עניין כזה. אי אפשר, אין אחד שאין לו פחדים. ואומץ, למשל, זה לא היעדר פחדים. זה רק ללכת אל תוך הפחדים. כי לכל אחד יש את העניין הזה, אוקיי, אבל מה יהיה אם? מאחורי הדרך, מאחורי הדלת הזאת. כמובן שאנחנו לא יודעים מה מאחורי הדלת, אז זה מעורר את התחושה הזאת של כזה. אבל אנחנו יכולים או להשתער עם התחושה הזאת ולא לעשות את צעד, או לקחת עוד נשימה ולעשות את צעד. אין לנו ברירה. כי המנגנון הוא בתוכו, בחלק מהדברים, אוקיי, יש לנו רעיון, יש לנו יוזמה, יש פחד. וזה קצת צריך להגן עלינו. אז בואו נשתמש בזה כהגנה. באמת, לא נעשה דברים נורא מסוכנים, אבל אחרי שאנחנו יודעים שזה לא מסוכן ללכת ולשווק את העוגיות, ללכת ולשווק את העסק שלך, זה לא באמת מסוכן. מי שבא כן. והחליט שהוא גרפיקה לצורך העניין, והוא בא אליך ורוצה זה, ללכת ולהתחיל להפיץ את עצמו, זה לא באמת מסוכן. אבל יש את הפחד הזה. לא יאהבו אותי, לא יצאו אותי, לא יצליח. יש כל מיני פחדים. נכון. אז נכון, יש אותם. אפשר ללכת לפסיכולוג או למאמן ולטפל בכל אחד מהם לחוד, או פשוט לקחת נשימה ולהגיד, אני היום עובר את הפחד הזה בשלוש פעולות. אני עושה ארבע מיילים, אני מעלה שני פוסטים, ואני מתקשר לשלושה אנשים. זה מה שאני עושה. כן, יפה. יש אחד מהדרגלים שלפעמים כשאני מזהה שאני נתקל באיזה פחד, אז אני עושה לו, בודק אותו מבחינה רציונלית. כותב לי רשימה של מה הכי גרוע שיכול לקרות אם זה לא יעבוד, אם האנשים לא ירצו את העסקה, או אם המחירה לא תלך. וכשמפרקים את זה בעצם רואים שהכל פחות או יותר שטויות. כלומר, שזה רגש שהוא חזק, אבל שההשלכות מבחינת על החיים שלנו הן לא באמת משמעותיות כמו שהרגש מרגיש או מנסה לשדר לנו. נכון מאוד. אז אם כבר רשימות, אפשר לעשות מול זה רשימה, מה יכול לקרות אם אני לא אעשה את זה בכלל. נכון. כלום. וזה באמת רשימה מזעזעת. באמת, אם אני לא אעשה את זה, אז כל הפוטנציאל שזה שיקרה, זרק אותו לפח. כל ההנאה שלי והסיפוק מזה שאני עושה משהו שבאמת תואם את חיי, לא יקרה. כל הרווח שאני אמור לקבל מזה, או רווח כספי, או רווח זה, לא יהיה. זאת אומרת, אם כבר באמת הרעיון הזה של רשימה של מה יקרה, מה המצב הכי גרוע שיכול לקרות אם אני אעשה את זה, ואחרי זה מה יקרה אם אני לא אעשה את זה, אני חושבת שזה כשלעצמו יכול להביא איזו מוטיבציה מאוד גדולה ואומץ לשני טלפונים האלה. נכון. נכון. אגב, זה מדהים שבסופו של דבר, כל הדברים שאנחנו עושים מסתכמים כאילו להניע כל דבר, מסתכם בשיחות טלפון, בפגישות עם אנשים, מיילים, ולפעמים אנחנו רוצים לעמוד מול קהל או מול מצלמה. נכון. אבל זה הכל, פעולות שמפרקים אותן הן פעולות שהן מאוד פשוטות. מאוד פשוטות. אני החלטתי... לכל דבר שאנחנו רוצים. לגמרי. לי יש מיזם חדש ואני סיפור השראה של לצלם סיפור השראה של אנשים, ובאמת צריך להפיק את זה לכל זה. אז אני אמרתי לעצמי, אוקיי, אז אני אעשה את מצלמה. עושה את מצלמה. כן? עושה 10 טלפונים בעניין הזה ביום. עכשיו, אם חושבים על זה, ועוברים את המכשול של לעשות את זה, 10 טלפונים זה אפילו לא שעה. באמת, עשיתי לי טבלת אקסל, והבטחתי לי שכל יום אני עושה 10 טלפונים. וכשאני עושה את זה, אני רואה שזה, קודם כל זה מניף תוצאות מדהימות, כי זה קובל את הפגישות, וכבר יש לי צוות, וכבר זה, וזה כבר קורה. אבל מעבר לזה, 10 טלפונים האלה, הם אפילו לא שעה. כן. באמת, כמו פלא, אני מחולדת את החיים שלי באמת בהינף יד. וזה גם העניין של הקצב. כי הקצב הזה עובד גם לטובתנו. מי שפעם היה גרפיקאי, היה צריך ללכת, לא יודעת למה כל הזמן אני אומרת גרפיקאי, מקצועות אחרים, יש לך מקצועות אחרים בראש? גרפיקאי? גרפיקאי. אתם גרפיקאי. אין תוכן ביטוח. כן, הוא היה צריך ללכת דור טו דור, להגיד שלום, יש לך אסמה, חבל שתמות, הנה הביטוח. משהו. היה צריך לבוא ולהציג את עצמו, להגיד משהו. ועכשיו הוא יכול באמת לעלות פוסט, והוא נחשף לכמה אנשים שהוא טרח להצטרף לדף שלו. כן. הוא יכול לשתף עם עוד כמה דברים. המהירות, האינסטנט הזה, הוא מקסים. אנחנו מדברים עכשיו לעשרות אנשים, מאות אנשים, לא עד כמה. זה פשוט מקסים, כי אחרת... גם העניין של למידה בוובינר,
אם הייתי רוצה ללמוד משהו חדש, הייתי חייבת להירשם לקורס או למכללה בכלל. צריך לפנות את החיים לכבוד, וללכת כל בוקר עם התיק אור, עם התיק טק, יש כזה דימוי, וזה. עכשיו אתה פותח את המחשב, אתה פשוט עושה את זה. אז יש לזה איכויות. כן. מאוד גדולות לנו. אוקיי. אנחנו מתקרבים ככה עוד 10 דקות לסיום. דיברנו על... דיברנו ככה על איך להתגבר על ייאוש, על חוסר אמונה, על פחד. כן. דיברנו על הסתגלות ועל גמישות מחשבתית, ועל בעצם על להיות נוכחים ברגע. הנוכחות היא משמעותית מאוד. אם נוסיף לזה ככה, אם נעטוף את זה, זה כלים, נעטוף את זה אבל בגישה. אז הייתי אומרת שאחד המוניחים הכי טובים של כל רעיון זה אופטימיות. עכשיו, איך בונים אופטימיות? כי הרי אם אני לא עשיתי את הדבר עוד עדיין, אז אני עוד לא יודעת איך זה יהיה. זה קצת אופטימיות מזויפת בהתחלה. אוקיי, אז בואו נעשה את האופטימיות המזויפת הזאת, ואז נעשה את זה, וכבר נהיה אופטימיים, כי ראינו שזה באמת עבד. כמו אתה שיר, עושה את העשר טלפונים, כבר יש משפט, כבר יש צילומים, כבר יש צלק, כבר יש... ומה שעוד חשוב, מעבר לזה, ביצירת האופטימיות, זה עם מי לדבר. כי כל אחד מכיר את הסביבה הטבעית שלו. אם הסביבה הטבעית שלנו כבר אסף לנו כבר חברים שהם כבר בקצב הזה, של הסתגלות, של הסתגלות, גמישות מחשבה, של אומץ, של כל הדברים שדיברנו עליהם, מדהים, איתם צריך לדבר. בונה, יש לי רעיון מדהים, אני פותח זה, יופי, איך אני יכול לעזור לך? זה יהיה שיח. אתה שומע, גם הוא עושה את זה, בוא, אני אעזור, אתקשר ביניכם את זה. אבל אם אנחנו יודעים שעדיין יש שני סוגי אנשים כרגע, אם מפשט, את אלה שבאמת משנים ונעים יחידה עצמאית שרצה קדימה ומעודדת את כולם לעשות את זה, ויש את אלה שעוד באחיזה במבנה הקודם של הצמדות, של משהו יותר קבוע. אל תתייעצו איתם. לא איתם. לא איתם. לא לדבר איתם. אפילו לא לגלות להם. עכשיו, זה לא מתוך הסתרות ושקרים, זה לא מהרעיון הזה שאני מסתיר מכם אני זה. נגיד העיניו. לא כזה. פשוט חבל, כי ברגע שאנחנו עוד לא הבשלנו עם הרעיון, ועוד לא ממש יציב ונוכח בגוף שלנו, בנשמה שלנו, כל מכשלה של מישהו שגיד להם, זה מיוכר, זה לא בשבילך, זה חבל על הזמן, חבל על הכסף, הוא כמו סיכה לבלון. אז בוא לא ניתן להם את האנרגיה הזאת, כי חבל, הם לא מתכוונים לעשות את זה במילא, ולא שהאימא מהדור הקודם רוצה להכשיל ורוצה שלא תתקדם, היא באמת מאמינה כך. כן. אז צריך לבדוק. אני מאמינה שיש לנו כמו עננים של חשיבה קולקטיבית, שאיתה אנחנו הולכים מעלינו. לאט לאט, אם אנחנו משתנים, צריך לקחת בחשבון שגם חלק מהעולם הזה שאנחנו היינו צמודים אליו ישתנה. אני יכולה להעיד על עצמי שהרבה מאוד חברים נשרו לי במהלך השנים האחרונות. נשרו באהבה. זאת אומרת, לא ריב או כעס. כן. זה נשרו כמו שאני נושר. וכרגע, אם יש נחל, צפנו לכיוונים שונים. נפגש בצומת, נגיד שלום בחיוך, אבל לא, זה כבר לא אותה תפיסת עולם. נכון. אז גם את זה צריך לקבל באהבה, כי זה חלק מהמנגנון. ולבחור מאוד בקפידה אם אנחנו מתייעצים. ועדיף תמיד להתייעץ עם אנשים שעשו משהו שהוא דומה למה שאנחנו רוצים לעשות, או שהם בעצמם מניעים תהליכים משמעותיים דומים. שמאמינים באותו דבר, שבאמת יש התפתחות שיש קצת מתגבר ושיש את כל הדברים האלה. כן. אז דרך אחת לשמור על האופטימיות זה באמת לדבר עם האנשים האלה. דרך נוספת לשמור על האופטימיות היא כל השראה אחרת. סרט נהדר, או באמת לקרוא ספרים, ביוגרפיות של אנשים שעשו את זה. כן. כל דבר שישאיר לנו את התודעה, במצב חיובי וגבוה. אנחנו אחראים על זה. זה כמו שאנחנו שומעים על המזג האוויר הפנימי שלנו. וזה זכות שלנו, לשמור על המזג האוויר הזה. אני אעיד על עצמי, זה לא אומר שזה דרך חיים חייבת להיות לכל אחד, אני כמעט ולא קורא עיתונים. כמעט ולא קוראת, מדי פעם, אני כן רוצה לדעת מה קורה, אותו דבר לגבי חדשות, אני נדיר שאני אראה חדשות, ועם זאת אני יודעת הכל. אנשים מדברים על זה, במקרה אני שומעת ברדיו, כן נקלע, אני כן מעבירה תחנה ובדרך רואה כזאת, אני לא,
פוסלת את זה מכל, מכל כניסה אליי, נהפוך הוא, אני רוצה לדעת מה קורה, אחרת אני לא בטוחה שאני רוצה את האנרגיה שזה מביא איתו. אז אני בוחרת את זה בדרך אחרת, אז זה גם דרך נהדרת שמו אופטימיות. נכון. אני רוצה להרחיב טיפה על הנושא הזה של, של עיתונים וחדשות. יש הבדל אדיר באמת, כמו שאת אומרת, בין לקבל, בין לדעת מה קרה, לבין לקבל את זה מהעיתונים, מהצהובונים, מהשולטים היום. במבט או הטלוויזיה עם מוזיקת הדרמה ש, שמוסיפה על זה והמבט הנוקב כן, של השדרן משהו יש שם מועבר בעצם גם בבחירה של המילים שאם תנתחו את הכותרות של העיתונים אם תנתחו את המילים שבוחרים השדרנים והדרך של להעביר כתבה יש שם המון המון פנייה לרגש שאנחנו לא מסוגלים לסנן באופן מיידי כלומר גם אני גם בתור, גם אנשים שהם מאוד מודעים, אם הם יישרו כל הזמן מול הטלוויזיה, מול החדשות, וזה עובר את הפילטרים שלנו, וזה משפיע, וזה מוריד אותנו. אז אני לא חושב שצריך להיות מנותקים, אבל, אבל כן לבחור מאיפה וכמה אנחנו נחשפים למידע, בעיקר לבחור את, איך הוא מוגש לנו, איך אנחנו בוחרים לקרוא אותו, כי אחרת, זה באמת מוריד את האנרגיות לשמוע, לקרוא תיאור זוועה מהעיתונים הראשיים היום ובצורה שבה הם בחרו את המילים כדי שגם נרגיש את זה הכי נורא שקרה דרך אגב בכיוון חד צדדי זה מבאס זה מוריד לנו את רמת האנרגיה לעשות את הדברים שאנחנו רוצים לעשות זה בלתי אפשרי וגם אנשים מתמכרים לזה זאת אומרת התמכרות כמו התמכרות שמענו פעם אחת ואמרו שזה נורא מפחיד וצריך להתעדכן בעוד שעה אנחנו נתעדכן בעוד שעה והרבה אנשים פשוט חיים את, את העניין הזה שבמשך היום הם ספגו 10 פעמים את המסר הזה. עכשיו בואו נחשוב להפוך את זה. ו10 פעמים היו סופגים מילות עידוד, מילות חיזוק, מילים שיעדירו את עצמם את, את היכולת שלהם לעשות דברים ממש, מין מובינרים קטנים כאלה של אתה יכול הכל, בוא נעזור לך, עצות לחיים טובים יותר, לא משנה באיזה תחום, זה לא חייב להיות עסקי, בתחום זוגי, בתחום משפחתי, בתחום של שעות הפנאי, דברים חיוביים, זאת אומרת, נגיד שזה היה חדשות חיוביות, 10 פעמים ביום, אשרנו, זאת אומרת, היינו באמת פורחים מזה. אז אני אומרת, אם אין את זה בסיסטם, אוקיי, אז עוד אין את זה בסיסטם, בוא נעשה לנו סיסטם כזה. נכון. לדבר עם החברים שעושים לכם טוב בבוקר, לא עם אלה שאומרו, זה, יש אנשים שפותחים, אני לא אפילו אגיד את המילים, פותחים את השיחה בכזה שחבל לחיות, אז לא איתם לדבר על הבוקר, אולי לשמור את זה לאחר הצהריים שיש כבר אגרנו כוחות נפש, ובמשך היום נדאוג שיש איזה 4-5 נקודות אור. כל אחד עם האור שלו. יש כאלה שמוזיקה עושה להם את זה, יש כאלה ש... עושה להם את זה חבר באמת, סליחה עם חבר, או לפתוח, ביוטיוב יש מלא דברים שיכולים לעשות לך, בתחום שלך או לא בתחום שלך. לדאוג, אבל זה אחריות שלנו, לתגבר את הרמה האנרגטית שלנו. זה כבר לא מילה גסה הרמה האנרגטית. זה ברור שזה בדיוק כמו שבן אדם דואג להתקלח בכל יום, הוא צריך גם מבפנים איכשהו to revive, להחיות את עצמו. נכון. ולזרוק את מה שמיותר, מותר לזרוק את הדברים, כמו שזורקים ספה ישנה, אפשר לזרוק אמונות ישנות, אפשר לזרוק כלים ישנים, ופשוט לשמור על החיות הפנימית הזאת כל הזמן. זה הנוכחות בעצם. כן. זה הנוכחות והזכות לפעור. פעם חשבנו שמה שאנחנו חושבים זה פשוט, אין לנו ברירה, זה מה שאנחנו חושבים. אם אנחנו יודעים שמה שאנחנו חושבים זה מה שבחרנו לחשוב, ופה הזכות מתחילה, ופה החיים משתנים, מעצם הדבר הזה. אז לבחור מחשבות, לבחור אנשים, לבחור מצבים, ולפעול מתוך תשוקה לחיים, אני חושבת שזה יהיה המון. נכון, זה בהחלט המון. המון חומר והמון השראה. נקודות שבדרך כלל פחות מדוברות בשיח, לפחות בשיח העסקי, שבו רוב האנשים שהגיעו מהשידור מגיעים. אני חושב שלחלקכם זה מוכר ואתם מכירים את התכנים האלה, האחרים זה חדש ואולי גם מסתכלים את זה באיזו סימן שאלה ככה של, ואני פשוט מזמין אתכם להתחיל לחקור את הכיוון, להתחיל לחקור ולשים לב עד כמה הפנימיות, עד כמה האינטואיציה, הנוכחות, ההסתגלות מחשבתית, הדרך שבה אנחנו מפרשים את הסיטואציות שקורות לנו בחיים, הדרך שבה האנרגיה חיצונית, שבה עיתונים וטלוויזיה משפיעים עליכם,
ולבחון ולהתחיל להסתכל יותר ויותר להעמיק לכיוון הזה כמקור גם לאושר וגם להצלחה וגם פשוט לשלווה, לא להיות... ולהגשמה, כן, בכל המובנים. וגם לזכור שבעצם הגשמה זה לא רק הגשמה מקצועית. זוגיות טובה זה גם הגשמה, משפחתיות טובה זה גם הגשמה, שלוות נפש זה גם הגשמה. כל אלו, לנסוע לטיולים כמה שאתה רוצה ושואף, זה גם הגשמה, זאת אומרת, לכל אחד, לרואי יש, לעמרי, תג שם, כן. זה לא יעזור. לעמרי יש רשימה מפוארת, הוא בטח שאתה יכול לשלח אתכם בבינר אחר, ולכתוב את הרשימה, ובאמת להגשים, לעשות וי ליד כל אחד, שזה סיפוק אדיר, ואולי זה החיים עצמם. נכון. תודה רבה. תודה רבה לך. היה מרתק עבורי. מקווה שגם עבורכם. תודה לכם שהקדשתם את הזמן להתפתחות, ואנחנו נעלה גם את ההקלטה של זה, ואפשר גם להפיץ לחברים. ביום אהבה מלא אהבה. מלא אהבה. יש. אני שמח. להתראות. ביי.